זוכר, זה התחיל בעצם באיזה מסיבה של איזה חבר, ואז אמרו לי, יאללה, בוא תנסה, אמרתי, יאללה, בוא ננסה. ומשם זה התגלגל למינונים יותר גבוהים. בעניין של קוקאין אתה תמיד רוצה עוד, ואין גבול לזה, זה לא שכאילו מתישהו זה מספיק. בן אדם יכול לעשות גם, אני לא יודע, 15 גרם בערב לבד. את חיה פשוט באופוריה ואת יודעת, באיזשהו ענן, שאת לא מבינה בכלל מה קורה איתך, את לא בשליטה בכלל. עכשיו רועי ברקן כבר בשליטה. אחרי חצי שנה במוסד הגמילה הדתי הייחודי רטורנו, הוא מסכים היום לדבר על המעצר המתוקשר, על הפרשה העסיסית שעלתה על הכותרות. בנו של השחקן והבמה יהודה ברקן הוא סוחר סמים, חשפה המשטרה, שסיפק מנות קוקאין לרבים בתעשיית הבידור הישראלית. בוא נגיד ככה, שאם הייתי פותח את הפה ואומר מי כל האנשים האלה, אז לא יודע אם זה היה בתדמה, אבל זה היה המון אנשים, אם זה מהתעשייה, דוגמניות, שחקנים, כולם באמת. משהו לא טוב הריח לי, אבל לא האמנתי שאני אקבל טלפון ב-11 בלילה מהעורכת דין, שבא ואומרת לי, הבן שלך במעצר. אמרתי, הבן שלי במעצר? על מה הוא במעצר? ואז היא מספרת לי על זה שהוא שכר בסמים. כשהתחיל כל הסיפור, וכשהתחיל כל הבלגן, ואני כל כולי כאב חרד, לא יודע מה יהיה, לאן, בצוהר, לא בצוהר. בית המשפט אישר לרועי כחלופת מעצר לבוא לכאן, אבל הוא בהתחלה בכלל לא רצה. זה הסטריאוטיפ הידוע, התמכרות זה נרקומניה, נרקומניה זה רמלה לוד ותחנות כאלה של הרואין. והוא ילד צפונבוני חמוד, מה פתאום, מה יש לחפש פה? אצל רועי למשל בשעון, עד שעה 12 בצהריים, אין בכלל ספרות, הכל מחוק. כי הוא רק מ-12 היה מתעורר. הוא היה משתעורר ב-12, פתאום כאן, הוא מתעורר ב-6:30 בבוקר. 5:50. סליחה. וסדר היום כאן הוא עמוס. הנגמלים ברטורנו פותחים את היום בתפילה, אחר כך עבודה בגינה, רכיבה על סוסים ועוד תורנויות ופעילויות. רוב היום מוקדש לשיחות בקבוצה. המקום הזה לימד אותי, אחד הדברים החשובים זה להפסיק ללכת ולבחור בדרך הקלה ולהתמודד עם הקשיים שלך, ומבחינתי הדרך הקלה הייתה לחזור לכלא. שלא לדבר על סמים שיש בכלא, שאני במעצר היה לי אופציה לקחת שם קוקאין, היה בתא. וזאת הדרך הקלה, הדרך הקשה זה להיות פה. והדרך הקשה הזו מסתיימת בעוד כחודש. יהודה ברקן, שעשה בשנים האחרונות את המסלול מאבא גנוב לאבינו שבשמיים, מוצא את החיובי שבכל הסיפור. זה שהוא נמצא כאן, אני אומר, זה רק באמת מה שנקרא מין GPS חדש שיוליך אותו, אני אומר, לחיים אחרים, שלבים, שקטים. רועי וחברתו מתחתנים בקרוב, והתוכניות שלו להמשך חוקיות וחינוכיות. כעת יש לו מסר להעביר. הרעיון בעזרת השם, אחרי שכל הסיפור הזה ייגמר, זה להתחיל לכתוב, כבר התחלתי להתחיל לכתוב איזה תסריט על כל מה שאני עברתי וכל הדברים האלה במסגרת כאילו, לכל, אתה יודע, אני אתן לך את הטייטל, מה שאני אתן לך סקופ ראשון, את הטייטל של הסרט, זה הדילר, סוחר סמים מבית טוב, זה הכותרת. במסגרת התפקידים שמי שישחק בסרט הזו, אז יש לי את העונג שהוא ישחק את האבא שלי, נקרא, הוא דאג לי שאני לא אהיה מחוסר עבודה.